אז ככה, בשביל לבצע את העבודה הזאת, אנחנו צריכים כמה דברים. מפתח, צינורות, מספר 14. מפתח, צינורות, מספר 8. האח הקטן שלו. מפתח שוודי. סכין יפנית. ויש לנו פה וטפלון משתן דיסק דיסק לחיתוך הקטע של הצינור וקופלונג שתי קופלונג משתי הצדדים אנחנו נחבר אותם ו מחפרי פקס ונייר שיוף. אוקיי, אז אנחנו רוצים לחתוך את התחום הזה ובעצם להעביר את הצינור הזה לפלסטיק. אז אנחנו נחתוך עם דיסק. אז קיבלנו לנו שתי קצוות. אנחנו ניקח את הנייר שיוף, נשייף עד לתוצאה חלקה. נשייף פה, נשייף פה, נשייף את כל השוונצים, איך שלא קוראים לזה, עד שזה יהיה תוצאה חלקה וטובה, כדי שהקופלונג ייכנס לנו חלק. בעזרת הידיים נחבר את הקופלונג לשתי הקצוות. צריך להכניס את הטבעת היטב, הטבעת של הקופלונג. אנחנו מכניסים ואז הנה הגומיה שלו מכניסים היטב, מעדקים לוקחים את הפקס, פישטן וטפלון. מחזקים כמובן עם מפתח צינורות 14 את הקופלונג מחזקים משתי הצדדים לאחר מכן נוציא את הטבעות האלה בהמשך נלביש אותם על הצינור פלסטיק לא צריכים אותם כרגע לאט התחלה עם הידיים אחרי זה נוסיף את המפתחות זה לא צריך כרגע שמקודם שהוצאנו מהמחבר פקס אנחנו ניקח את ההברגה אחרי זה נכניס את הטבעת זה הסדר נשחיל את הטבעת נכניס את הפקס בצורה הזאת נכניס את זה בפנים קצת דחיפה ונבריק בעזרת הידיים אותו הדבר בצד השני לא לשכוח מההברגה הדבר מברגים
מחזקים שתי הצדדים, מהדקים, וזה הכל, זה התוצאה הסופית.